אביבי, שלום, מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח, שתרגיש טוב. עכשיו. יום הולדת היום לאביב, שמחה למשפחה. יום הולדת אנחנו חוגגים בבית שלך. בידיים, ברגליים, טרללה, לללה, לללה, את יודעת מה שאת מזכירה לי? פעם בכלל היינו עם האמא שלך ורוני באה אלינו לבקר והוציא את סבתא לריכוז. את זוכרת דבר כזה? כן. אתה זוכר דבר כזה? כן. ולקחתם והיה שמחה גדולה. כי אתה לא היית בבית, היית לומד בחוץ. אוי אביבי, סופרים את הימים שאתה ילד. כן, נכון.